עוגיות סבלי שקדים מושלמות, תראו כמה שהן מדהימות. מתפוררות בפה, ממש נמסות. אם אתם אוהבים עוגיות סבלי שקדים, נימוחות, נמסות בפה ובקלי קלות, תצטרפו אליי. שלום לכולם, כאן שפרה נחום מאתר תבשילים וחלומות. היום אני מכינה עוגיות סבלי שקדים. אלו עוגיות מבצק מאוד מאוד פריך ונמס בפה. יש כאן מי שאוהב שקדים מוזמן להצטרף אליי, מתכון ממש בקלי קלות. יש לי כאן 360 גרם קמח, 200 גרם שקדים תכונים לאבקה, 120 גרם אבקת סוכר, שני חלמונים, 300 גרם חמאה, אבקת אפייה ותמצית שקדים. אני מדגימה לכם כאן בערוץ היוטיוב איך אני מכינה את העוגיות המופלאות הללו, והמתכון המלא כמובן מחכה לכם באתר. אז אנחנו מתחילים. אני מתחילה להכין קרם מ-300 גרם חמאה בטמפרטורת החדר, אם לא הזכרתי את זה קודם, ו-120 גרם אבקת סוכר. אני מחברת וו גיטרה. אני מבקשת מאוד מאוד להיות מדויקים במרכיבים, תשקלו את המרכיבים. קונדיטוריה זה לא לפי העין. ככה, עכשיו אני מכינה קרם מהחמאה ואבקת הסוכר. בהתחלה אני מפעילה את המיקסר במהירות איטית כדי שאבקת הסוכר לא תעוף מחוץ לקערת המיקסר. וטיפה לה אני מגבירה כל פעם קצת, ככה שאני רואה שהכל מתערבב. זהו, כעת אני ממתינה עד שיבצר סוג של קרם. שימו לב, החמאה נדבקת לדפנות הקערה. אני תכף יוריד אותה מהדפנות בעזרת מרית. זהו. החמאה והסוכר התאחדו. יש לי כאן איכות של אבקת הסוכר עם החמאה. הכי חשוב עכשיו למרכז את החמאה למרכז הקערה. פשוט מהשוליים למרכז הקערה. ואני ממשיכה. זה הזמן להוסיף את החלמונים. אני מוסיפה שני חלמונים. אני ממתינה להטמעה של החלמון בחמאה. חלמון נעלם, אני מוסיפה חלמון נוסף. וסיימתי. סיימתי, אני מוציאה רגע את הוו גיטרה. סיימתי להכין את הקרם שלי, של החמאה ואבקת הסוכר. זה הזמן להוסיף את המרכיבים היבשים. 360 גרם קמח, קמח רגיל. 200 גרם שקדים תכונים לאבקה, 3/4 כפית אבקת אפייה ו2 כפיות תמצית שקדים. בבקשה תשתמשו בתמצית שקדים איכותית. 2 כפיות נכנסו פנימה לתוך הקערה וערבול אחרון. תחילה אני מערבלת לאט שלא יעופו עליי הקמח והשקדים התכונים.
זה צריך להיות מאוד, מאוד מהיר, פחות מדקה והבצק שלי מוכן. מגביר הקצב, אתם רואים, יהיו פירורים, תכף יתקבל מהפירורים הללו בצק נהדר. והגברת קצב אחרונה, חברים, סיימתי להכין את הבצק. בוא נוריד אותו, נוריד את הבצק מהוו גיטרה. הבצק רך ודביק וזה בסדר, תסתכלו, ככה הבצק אמור להתקבל, רך ודביק. אוקיי, אני סיימתי עם הבצק, כך הוא אמור להיראות. וכעת הבצק יעבור לניילון נצמד. פרסתי על שולחן העבודה ניילון נצמד. אני מעבירה את הבצק לניילון הנצמד. אני מוציאה אותו מהקערה בעזרת מרית. הריח של השקדים משגע. התמצית פה עושה עבודה נפלאה. זהו. מייחה. כדי להקל עליכם בשלב יותר מאוחר לחלק את הבצק למנות, לעוגיות, אני לוקחת את הבצק ואני פשוט, אני לא מכינה ממנו כדור, אני מכינה ממנו גליל ארוך, שיהיה לי יותר קל לחתוך את הבצק לעוגיות. אוקיי. אני יכולה כבר לומר לכם שהבצק מושלם. הבצק עובר לקירור של שעתיים במקרר, אז אנחנו מתראים עוד שעתיים. ואני מניחה בתבנית מרופדת בנייר אפייה, ואני אשקול עוד כדור ל-25 גרם. תדייקו, כל העוגיות חייבות להיות באותו משקל, כדי שהם יעפו באותו הזמן. שוב, אני מעבירה לתבנית, ואתם הבנתם את הרעיון. אז אני אכין את העוגיות מהר מהר, ואני כבר אחזור אליכם. הנה אני אראה לכם עוד אחת. יא, 25 גרם, וכידור, ו... לתבנית. הרבה יותר קל לחלק את הבצק למנות שמכניסים אותו למקרר כגליל. ראיתם? ממש פשוט. במקום לכדור, תזכרו להבא שיש לכם בצק פריך במיוחד לגליל. והנה עוד כדור וכדור אחרון חביב. עכשיו כדי להכין את הצורה, כל מה שנותר לי לעשות הוא פשוט להטביע את המזלג בכדור מהקצה וכלפי מטה. שוב אני מראה לכם עוד אחד, מהקצה וממש מטביעה את המזלג בתוך הבצק, ממש לעומק, שוב, עומק. ומייחה קטנה, והתקבלה הצורה. מכאן אני אמשיך ואנחנו מתראים כשאני אסיים להכין את הצורות בכל העוגיות.
העוגיות נכנסות לתנור לאפייה של כ-12 דקות ב-170 מעלות. מתראים עוד 12 דקות. חלפו 12 דקות. הסבלי שקדים שלי מוכן. אני לא נוגעת בעוגיות, אני משאירה אותן איך שהן, כדי שהן יצטננו, שיצטננו עד הסוף. אם אני ארים את אחת העוגיות עכשיו, זה פשוט יהיה כמו חול, זה ממש מתפורר. אז תמתינו איתי בסבלנות עד שהעוגיות יצטננו, ואנחנו כבר נפדר עליהן אבקת סוכר. העוגיות יצטננו, אני מפדרת עליהן אבקת סוכר בנדיבות. ולא תאמינו כמה פשוט להכין את העוגיות המדהימות האלה כמו שראיתם. סך הכל יצאו לי 42 עוגיות. תראו כמה שהן מדהימות. עוגיות סבלי שקדים, מושלמות, מתפוררות בפה, ממש נמסות. ממליצה בחום להכין את העוגיות המדהימות הללו. ממש בכלום עבודה כמו שאתם ראיתם. זהו. אם אתם אוהבים עוגיות סבלי שקדים, נימוחות, נמסות בפה ובקלי קלות, תצטרפו אליי.